דוד וגוליית, כתבה ריקי זקן. התאספו פלישתים למלחמה ביהודים, והתכוננו עם ישראל למלחמה בהם. ויצא גוליית מן עיר פלישתית שמה גת, וגוליית איש ענק. כובע נחושת על ראשו, לבוש שריון, בין כתפיו כידון. גוליית אל עם ישראל קרא, למה תצאו לערוך מלחמה? בחרו לכם אחד מעמכם, אשר מולי יוכל להילחם. והמנצח יביא ניצחון בשם העם במלחמה כולה. שמעו שאול ועם ישראל את דברי גוליית מגת, ופחדו מאוד מהענק. עד מהרה התנדב אדם אחד שמו דוד לצאת מול גוליית לבדו להילחם. אך דוד רק נער הוא, רואה צאן, אינו חייל, איננו יודע ללחום. אסר עליו שאול לצאת מולו. דוד שכנע את שאול ויצא בכל זאת. אלוקים הצילני מהרי ומדוב, הוא יצילני מיד הפלישתי הזה. אמר שאול לדוד, לך ועמך יהיה האל. נתן שאול לדוד מדים לגופו, כובע נחושת לראשו, הלבישו שריון, ומעל המדים חגר חרבו. אך דוד סרב, לא אוכל באלו ללכת, אמר דוד לשאול. דוד רק נער, רואה צאן, אינו חייל, איננו יודע ללחום. הסיר דוד הבגדים מעליו, לקח מקלו בידו וחמישה חלוקי אבנים מן הנחל, ואת קלעו. וכך ניגש דוד אל גוליית הענק, הפלישתי. הביט גוליית בדוד, ראה נער, יפה מראה, אדמוני, ולעג לו, צחק עליו, וקילל אותו. עמד דוד מולו, ואמר לו, אתה בא אליי, בחרב, בחנית ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם השם צבאות. וידעו כל הקהל הזה כי לא בחרב ובחנית, כי הניצחון מאת אלוקים. קם גוליית אל דוד קרב, ואבן לקח דוד וקלה ישר במצחו של גוליית הפלישתי. נפל גוליית על פניו, ועם ישראל ניצחו במלחמה.